לעניין איסור נקימה ונטירה. לעניין איסור נקימה ונטירה. אני אומר מדרך העולם, שאם אדם נגיד עושה למישהו טובה, והמישהו השני... נגיד יש קשר בין אנשים, הוא עושה לטובה, הוא כאילו קשר הדדי, בשלב מסוים זה נפסק מצד מסוים. אז מאליו, מהצד השני, הוא גם מפסיק לעשות משהו הרגיל אולי. כאילו, נגיד היה קשר בין חבר, שתי חברים. עשו אחד לשני טובות, של חברים. עם הזמן, עכשיו נהיה קשר, נגיד, פחות טוב. כי אחד מהצדדים, נגיד עכשיו פחות... לא חייב שקשר פחות טוב, אולי התרחקות. זה עדיין לא אומר שזה פחות טוב. אבל... לפעמים, זה בדרך העולם שיש התרחקות והתקרבות. אני שואל על עניין... זה לא חייב להיות לא טוב. כן, על עניין של איסור נקימה ונטירה, מתי זה נכנס בגדר, כי מאליו, אם מישהו עכשיו יעשה לי משהו לא טוב, אז מאליו האדם... הוא פחות ירצה לעזור לו, ומקרים מסוים נגיד שהוא עושה את זה, אז הוא לא יעשה לבן אדם הזה מה שהוא היה רגיל לעשות נגיד, לשלם איסור של כמו ונטירה. אני לא מסביר את השאלה טוב, אבל מובן כאילו מה אני מתכוון. כן, אני חושב שכן, אני מקווה שהבנתי. אבל אני חושב שעיקר הנקודה, עיקר הנקודה היא נקימה ונטירה לעבוד על ההקפדות שבלב. ברגע שאדם עובד על הנקודה הזאת, על ההקפדות שבלב, אז ממילא הוא כבר ניצול מנקימה ונטירה. וגם אם הוא נכשל בינתיים, מה שרובנו ככולנו עדיין נכשלים בזה, כי אנחנו לא מלאכים, ולא זכינו עדיין להגיע לזה, מדרגת רבנו, אבל העיקר, הקדוש ברוך הוא רוצה, מצפה מאיתנו שנשתדל, שנעבוד על זה. אני שואל מה הגדר של זה, אבל לפני שלהשתדל, כאילו מה בכלל הגדר, נגיד עכשיו אני והוא, נסתי לו, כל יום עושה לו טובה, הוא עושה לי. כן. מאליו, אם יום מסוים, הוא יקרה מציאות מסוימת, של תקופה מסוימת, שהוא פחות התנהג אליי יפה, נגיד. כן. נגיד, סתם דוגמה. יהיה לי פחות רצון גם לעזור לו ודברים כאלה. שלהם זה בגדר של נטירה. תראה, הרי בכל, כמו שבכל מצווה, גם במצד שני, גם בכל עברה יש מדרגות. בוודאי שאנחנו עוברים על הרבה איסורים של התורה בפנימיות שלנו. לא תשנא אחיך בלבבך. השם יעזור לנו. כמה פעמים אנחנו מרגישים יורדות לנו שיטות חיסול לשני. נתראה זה במעשה, אבל... כן, אין לכן נעמי. אז יכול להיות שבדקות אנחנו לא נעשה לו... לא נתנהג כמו שבאמת צריך. זה נטירה, זה מה שאני שואל, לדעת רק. זה בדקות, זה נקרא, בדקות כן, בדקות זה יכול להיות נקימה ונטירה. כאילו השלמות זה בכלל, אין חילוק אם הוא עושה לי טובה או לא טובה, אני משפיע לכל יהודי, זה רק להבין כאילו. כן, כן, כל יהודי אותו דבר. כן, כן. הרי התורה אומרת, עזוב את ה... כי תראה חמור שונך, ידוע מה שהגמרא אומרת, נכון? שאפילו התורה אומרת לנו, אדרבה, במקום שקשה לך, תעזור. כדי לעבוד על המידות, כדי לתקן את הדבר הזה. אבל מצד שני, תמיד צריך לזכור את הכלל הזה, שהקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא מלאכים, ובוודאי שאנחנו לא מתוקנים עדיין בדברים האלה. העיקר זה שאדם תמיד הולך בדרך ומשתדל לעשות את הדבר. על זה, גדר, דיבור בטל בבית כנסת שאסור, שמדברים על חומרה של זה. עכשיו רואים שאדם כל היום בבית מדרש, אז הוא, אתה מדבר, היית אתמול, הלכת לבנק, דברים כאלה. השאלה מה זה גדר של דיבור בטל, שצריך להימנע ממנו בבית המדרש, אדם נמצא כל היום שם. אז מה זה נקרא, מה הגדר של דיבור בטל? מה הגדר שצריך להימנע, שכל כך כתוב החומרה, לפעמים קוראים על החומרה, אבל לא יודעים באמת מה להיזהר. פשוט אדם לא בכלל נכנס לעבודה, כי הוא לא יודע ממה להיזהר או ממה לא. צריך קצת יישוב הדעת, אני אגיד לך, זה באמת צריך יישוב הדעת. כי כמו שאתה אומר, לפעמים אדם נמצא כל ה... ברוך השם, זוכה לשבת כל היום בבית המדרש. אז עד רבה, לפעמים הוא חייב קצת, לרבנו אומר, לפקח את המוחים, לדבר קצת על דברים אחרים. אז קודם כל, אם זה נניח, אם זה דוגמה, אם זה יהיה שיחות שקשורות באיזשהו אופן לקדושה, סיפורי צדיקים. לא, אני מדבר, נגיד, עכשיו הוא מספר לו שהוא היה בבנק, וסתם, ממש דברי חול גמורים. אני אגיד לך, אין לכם מה. אוקיי, דברי חול. דברי חול. אני יודע, צריך פה ככה יישוב הדעת לראות איפה הגבול המדויק. אם אפשר היה לצאת מבית המדרש, ולהגיד את זה בחוץ, מה טוב.
אבל לפעמים יכול להיות שאתה יודע, זה אדם מרגיש את זה. תשמע, אם אני שומע, אני אספר לו חמש דקות, אני אספר לו את הסיפור הזה, הוא יקשיב לי, יגיד לי איזה מילה וזה, אני יודע שזה לתועלת, ועוד חמש דקות אנחנו יושבים ולומדים. לא מציאות כזאת. מה? אז לכן, תראה, זה גבול. צריך לראות איפה הגבול. שזה, אני חושב שאולי הכיוון, המדד, זה צריך להיות שזה יהיה באמת לשם שמיים. לפעמים גם סיפור על הבנק זה באמת לשם שמיים. לפעמים אדם סתם מספר איזה סיפור שטות, איזה. לפני כמה ימים, פגש אותי מישהו, תלמיד חכם, סיפר לי איזה משהו שקורה פה עם הפוליטיקה, אני לא זוכר אפילו מזה. משהו עם כל הסיפורים האלה. אז הוא אמר לי, אני מספר לך את זה, לא מבין שזה, אתה יודע, זה כזה מילתא בדבדיחותא, אבל אני צריך עכשיו לספר את זה. אחד מזקני ברסלב, אני חושב, אני יכול גם להגיד את השם שלו, אני יודע שהוא לא אומר, זה רב שמחה בר לב. לפני שנים. הוא אמר לי שהוא היה מנוי על עיתון המודיע. הוא אמר לי, כל בוקר אני קורא, אני מקפיד לקרוא עיתון המודיע. כך אמר לי. למה? הוא אמר לי, אתה יודע, זה עושה לי יישוב הדעת. הוא קם בדעת, זה היה בדרך כלל קם חצות, הוא לומד, הוא תלמיד חכם, מתפלל בנץ, ברור שם. הוא חיון? מה? הוא חיון? כן, גם בבני מה, כן. הוא אמר לי, אז הוא דיבר איתי על הנושא הזה, הוא אמר לי, זה היה לפני יותר מ-20 שנה. הוא אמר לי, אני מקפיד לקרוא בבוקר אחרי התפילה, המודיע. הוא אומר, זה עושה לי נייחא דמוחין. יש בזה איסור? אין בזה איסור לקרוא המודיע. בסדר, מה נגיד, שזה דברים תפלים. זה דברים תפלים, אם אני לוקח, נותן להם משמעות עכשיו זה. תמיד, הוא ברור השם, הוא הרבה שעות היה לו מתורה ומתפלל, זה מאוד ירא שמיים. אז הוא אומר, אני צריך את זה. אז גם, אני חושב שגם פה, זה צריך לראות גדרים שבאמת זה יהיה לשם... זה לא הדיבור, זה הכוונה? כאילו, אני יכול להיות דברי חול, אבל זה בעצם לא דברים בטלים? כן, יכול להיות, כן. בהחלט יכול להיות, כן. אתה יודע, הכוונה בדברים, כל התורה זה הכוונה. אתה יודע איפה רואים את זה? כל פעם זה מגיע. בקורבנות. אתה זוכר את הדיני קורבנות? אדם רק חושב, הוא שוחט עכשיו קורבן. לשם, חטאת, הוא עושה את כל הכוונות, הרשע, שבן נוערי בקורבן, הכל, הכל, הכל. רק דבר אחד הוא טועה. לא טועה אולי. הוא לא עושה נכון. שעל דעת זה שיוכלו את הקורבן שעתיים אחרי זמן אכילת הקורבן. תשמע, הוא כיוון כל הכוונות של רבן נוערי, מה כתוב בתורה? קראת. קראת למי שאוכל את הקורבן הזה. צריך מה כוח המחשבה, כוח הכוונה של האדם. אתה מבין, בן אדם עשה הכל הכל בצורה הכי הכי קשרה בעולם, הכל שעתיים אחרי זה. אז מפה אנחנו רק לומדים, דבר מתוך דבר, כוח המחשבה והכוונה הוא מאוד מאוד גדול, הוא מאוד קובע, מאוד קובע. לפעמים אדם יכול לעשות בחיצוניות דבר שנקרא, לא רק לא דבר רשות, אפילו, איך רבי צדוק אומר, גוון של דבר מכוער. מה? את זה, רבי צדוק כותב את זה. אפילו אם הוא טועה בכוונה, כאילו באמת בסוף, זה לא היה נכון לעשות את זה, זה גם נקרא רשות. באמת, רחמנא ליבאי בא. אדם זה. פה, תראה, פה נדרש אמת מהאדם, שהוא באמת יכוון לשם שמיים. ככה מה שנראה לו, כאילו עכשיו השיפוט הנכון, זה הדבר הזה. הוא מחבר בו לשם שמיים, והוא באמת, אפילו אם הוא טעה, אז בשמיים זה לא טעות. אפילו אם הוא טעה פה. שואל, אבי צדוק כותב את זה, וזה דבר מאוד מעניין. הוא אומר שהשלמות זה שהתגלה לעתיד לבוא, שהמעשים שנראו בעינינו, כירודים, מכוערים ומקולקלים, לעתיד לבוא, קדוש ברוך הוא יגלה שנשמות ישראל לעולם כיוונו לשם שמיים. גם בעבירות? גם בעבירות. וזה היה השגה לעתיד לבוא. זה כבר יתחיל, אתה יודע, שלבים. זה לא פשוט לגלות כזה דעת. אז הוא מביא את זה, על מה הוא מביא את זה? הוא אומר, ותצא לאה לקראת יעקב, אתה אומר, שחור שחרתיך. הוא אומר, מי מדבר בלשון כזאת? עוד אמרת לו, שמע, עשיתי עסק. על מה? כתוב שבאותו לילה התעברה ממי? מישכר, שהוא נושא את כל התורה. אז הוא אומר, רבי צדוק, וחזל קוראים לה, אומרים לה, יצנית. ללאה, אתה קורא יצנית. אז מסביר רבי צדוק את עומק הדבר. הוא אומר, לאה זה משיח בן דוד. הוא אומר שכל העניין של משיח בן דוד זה לגלות את השלמות.
הגדולה ביותר, השלמה ביותר, וזה לגלות בדיוק שגם אפילו בדבר שגוון מכוער, ככה לשון שלו, שגם בגוון מכוער נשמות ישראל לעולם מכוונות לשם שמיים. לכן אצל לאה יש בחינה שהיא נקראת יצנית. לא חס ושלום, חס ושלום לגנות אותה, אלא לגלות על עומק עבודתה, שגם מה שנראה כיצנית, אצל, באמת, באמת, אצל נשמות ישראל זה לשם שמיים. לכן היא זכתה גם דווקא באותו לילה להתעבר מהתלמיד חכם הכי גדול. ואם נגיד רק כאן על הנושא הזה, סתם דוגמה אם זה נקרא גם, נגיד עכשיו זה לגמרי לכל הדעות דיבור בטל, עכשיו ביטוח על הרכב. רק מישהו שאל אותי שאלה, או דבר אחד אני עונה לו בשביל לא לבאש אותו, או שאני אגיד לו לא, אני לא מדבר פה, או דבר שני, שאני אומר טוב, זה בדיוק 10 שניות, במקום עכשיו לצאת וזה תרדה. אני חושב שבכזה דבר כאלה שם. בשתי המקרים? כן. לא עדיף להגיד לו, אני לא מדבר על זה בערב. אתה יודע, אני אגיד לך, לפעמים, לפעמים, יש פה לעשות את זה לביטול, להפוך את זה לדיבור לא בטל. לכוון לבן אדם לחברו. היום אנשים כל כך רגישים, כל כך פגיעים, בגלל כל הזה. אתה יודע, צאנו, אתה יכול להגיד, אני, אתה יכול ללכת עכשיו 3 ימים מתוסכל מזה. היום הרגישות היא מאוד מאוד גבוהה. מאוד מאוד גבוהה. אנשים נפגעים בקלות מזה. לכן אני חושב שאם זה דבר שאתה רואה במציאות, זה לא יעשה שום דבר. 10 שניות, נסתם אנחנו מבטלים יותר מ10 שניות זה. ואני יכול גם באופן כזה שאני לא אצייר אותו, אני חושב שכדאי. ככה זה נראה. זה הופך לבן אדם לחברו. מה? אני חושב שיש, כן, אני חושב שיש פה ממש, ואהבת לרעך כמוך. וזה תמיד, בדור שלנו צריך לזכור, כל אחד יכול לראות את זה על עצמנו, סביבנו. אנשים מאוד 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 פגיעים, מאוד מאוד פגיעים. אתה יודע, רק דיבור קטן, דיבור ממש, דיבור קטן. אדם מסתובב, מספרים לי, אדם מסתובב שלושה ימים, והוא לא יודע איפה, אפילו איפה הוא נמצא. רק מישהו אמר לו איזה דיבור אחד לא במקום. זה הרגישות של בגלל העומק שאנחנו נמצאים, כל הבירורים. לכן אני חושב אם למשל, שאלו אותך, או לא משנה, שאלו מישהו את הנושא הזה, ואת 10 שניות, הוא יכול לכוון פה למצוות ואהבת לרעך כמוך. אבל איפה באה הרגישות הזאת? זה חלק מסימני, זה חלק מהגלות. אני שדם יותר מדרגי, זה לא מהגדושה כאילו. ממש, נכנס כל פעם לרגישות. זה צריך בירור גדול בזה, הדבר הזה. מה שרבנו אמר בשיחות הר"ן למד, על הבית כיסא הזה, בשתי המצבים כאילו? תזכיר לי, אני לא... שהוא אמר שאדם שלא להאריך בבית כיסא, וש... אמר שאפשר לסמוך על 72 דקות של המגן אברהם, בשעת הדחק, ו... שהוא לא כל הזמן לחשוב כל הזמן על הבית כיסא, ו... כן. אני אגיד לך, אני לא זוכר את פרטי השיחה, נראה לי, כך נראה לי, צריך לבדוק את זה, אבל נראה לי שרבים שם מדיבר על מה שנקרא המציאות של עצבים, נרבים. יש אנשים ש... בדקתי את זה, כי יש כאלה שאמרו שרבנו כאילו ככה סובר. ראיתי, הוא לא אומר, הוא אומר את זה כמו בתור שהבדם יירגע כאילו, שיש את השיטה הזאת. כן, גם אני...